מבין בזה גם האל, נכון? בצד השני. אני מבין בזה קצת. אני אומר, ערב טוב מזרע. אין, ברם, אתה לא תבין, אין לזה אף מראה. אין לזה אף מראה, זה דבר שהוא כמעט בלתי נשכח, נכון? לא נורא, אבל אתם סולחים לי. טוב! כי הקבלת פנים הזאת היא בלתי נתפסת וזה מרגש מאוד. ותודה רבה לכל מי שהגיע. בסוף כל לילה אני שוב חוזר אליי.